שלום, שלום. באנו לראות הדירה. יש כאן ארבעה חדרים, שתי חניות, מחסן אחד, יש למטה עוד שטח של 70 מטר. ואת זה אתה מוכר בביטקוין? כן. את המחיר אתה מציב בשקלים או ב... לא, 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 בביטקוין. מי זה קהל היעד? קהל היעד הוא כל מי שנכנס לעולם הביטקוין בהתחלה, יש לו כמויות של ביטקוין, ועכשיו הוא רוצה לממש אותם ולקנות נכס אמיתי שיהיה בבעלותו.